שלום לכולם, כאן כפיר מצוות PC Galaxy, והיום הכר את התוכנה. בפרק היום אני הולך להכיר לכם אפליקציה, ולכן נקרא לזה הכר את האפליקציה. האפליקציה שאני הולך להכיר לכם היום היא TV Showtime. האפליקציה יכולה לרוץ על iOS ועל אנדרואיד. כמו כן יש לה גרסה לאייפד ולטאבלטים אחרים, רק שלאייפד האפליקציה עולה כסף, אז קחו את זה בחשבון. עכשיו, מה שהאפליקציה עושה בעיקרון, נותנת לכם את האפשרות לנהל את הסדרות שלכם, לתזמן את הזמן שלכם בצפייה בסדרות בצורה הרבה יותר נוחה. למי שממש חולה על הסדרות כמוני, אז זו אפליקציה מעולה בשבילו. אז בואו מהר נעבור על האפשרויות של האפליקציה הזאת ונראה מה היא שלה. אז דבר ראשון שאתם רואים פה בחלון הראשון שלכם זה הפרופיל שלכם. אני נרשמתי לדוגמה פה עם הפייסבוק שלי, אז יש פה תמונה שלי ויש פה את הכל, זה הפרופיל שלי. דף הבא, אג'נדה. עכשיו בדף של האג'נדה יש בעיה קטנה. בדף של האג'נדה אתם רואים בסדרות שאמורות להיות משודרות, מתי ישודרו או מה שודר. עכשיו, בגלל שאנחנו בישראל, הם אומרים דוגמה ש-The Big Bang Theory שודר ב-8 PM במאי, ב-8 למאי, שזה היה אתמול. זאת אומרת, אם אני לא טועה, זה היה אמור להיות בערך ב-4 או 5 לפנות בוקר אצלנו. בדרך כלל שאני זוכר נכון זה ככה מטריע לי בערך, אז די בעייתי, אבל אפשר לנהל את זה. מה שיקרה פשוט שברגע שהסדרה משודרת אצלם, אז יגיד לכם, זה נותן לכם הודעות פוש, וזה אומר לכם שהסדרה תשודר נגיד לא יודע מה בעוד 5 דקות, וזה יהיה אצלכם 5 לפנות בוקר במקום שזה יהיה 8 בערב כמו אצלם. אבל לא נורא, זה עדיין מאוד שימושי. אז כמו שאתם רואים, יש לי פה את כל הסדרות שלכות להיות משודרות, כתוב לי פה בעברית יום א', יום ב', שבעיקרון אני מתייחס לזה, אם כתוב לי יום א', אז אני יודע שזה ביום ב'. אז זה דרך מאוד טובה. בנוסף, זה גם יודע מתי הפרקים הולכים להיות משודרים, אם זה עונה חדשה או אם זה לא, הוא אומר לי בעוד כמה ימים תצא הסדרה, ומתי יגיע הפרק. אז כמו שאתם רואים, הסדרה של כל המואבים, המתים המארחים, ועוד 156 ימים. אז הספירה לאחור החלה. דף הבא, ניוז. ניוז זה כל מיני פוסטים כאלה ששולחים פה אנשים וכנראה חברי צוות על הסדרות שהם רואים, אם הם עשו לייקים או אם הם שלחו הודעות בנוגע לפרק שהם צפו בו. אז כן, לפעמים אפשר טיפה ליצור פה צ'אטים קטנים עם אנשים אחרים ולראות מה הם חושבים, יש לכם פה את הלב לעשות לאנשים אחרים לייק, לשלוח להם הודעה וכולי. ודף הבא, to watch. תראות, זה כל הפרקים שאני אמור לראות. יש פה פוקימון? כן. אין פה פוקימון? אז כל הסדרות שאני אמור לראות, כן. יש פה נגיד, הנה, The Big Bang Theory, שכמו שאמרתי שיצא אתמול, אבל אני צריך לראות אותה פרק עדיין, כי עוד לא ראיתי, כי אני רוצה לראות סרטון. אז כמו שאתם רואים, אתם יכולים לסמן את הפרק שאתם רוצים לראות, ולבחור אם היה טוב או לא טוב, אתם יכולים פשוט להחליק על הפרק ולהעלים אותו מפה. ולדף הבא, שזה My Shows, כאן זה כל הסדרות שאתם רואים, שנרשמתם אליהם, שסימנתם שאתם אוהבים אותם, שאתם עוקבים אחריהם וכולי. דף מאוד פשוט, ותראו כללי של כל הסדרות שלכם. אני אכנס פה לאחת הסדרות רק בשביל הפואנטה להראות לכם איך זה נראה. אז נכנסתי פה ל-Listener. כמו שאתם רואים, כתוב פה את כל העונות, זה מסודר בצורה מאוד נוחה, יש לכם אפשרות לסמן פה על רקומנדד כדי להמליץ לחברים שלכם. אתם רואים פה במיוחד את כל מי שעוקב אחרי הסדרה הזאת. יש פה תגובות על הסדרה וציון. בנוסף אפשר לבטל את המעקב. כמו שאתם רואים, כל הפרקים שאני צפיתי, יש אפשרות לעשות להם לייק בדף של הפייסבוק. ממש הכל ממש מוכנס פה, כל הפרטים וכל מה שאתם צריכים לדעת מוכנס לפה כבר. האפליקציה מאוד, יש בה תיאור מעולה ופירוט מאוד טוב. האפליקציה, כמובן, כל המידע פה נכנס על ידי אנשים, כי ראיתי את החברי צוות שלהם, וזה פשוט קבוצה ענקית של אנשים שעוזרים להם ותומכים ומכניסים מידע לאפליקציה, זה משהו לא נורמלי. אז יש פה כמובן הכל, כמו שאמרתי, יש לכם אפשרות גם לעבור ללינק שלהם ב-IMDb או ויקיפדיה. אז זה משהו קטן על אפליקציה. בנוסף, אפשר לחפש פה פלוס, ותוכלו לחפש סדרה, נגיד The Walking Dead. אז כמו שאתם רואים, אני שומעתי כבר איזה שאני עוקב אחריו. אחר
אחריה, אבל יש לכם פה עוד המון המון סדרות, ותוכלו לחפש כל סדרה שקיימת ולעקוב אחריה, גם אם יצא, גם אם הוא לא יצא, ויהיה כתוב לכם כמו שהראיתי לכם לפני כן עונה חדשה, בעוד כמה ימים הסדרה תגיע. אז, דף הבא זה אקספלור. האפליקציה עושה פה משהו מאוד חכם. בהתאם למה שאתם רואים, היא יודעת מה להביא לכם. אז היא יודעת שאתם סימנתם נגיד המתייה מהלכים. אני אסתבר לכם, זהות בסגנון של זה. או שאתם יכולים גם לסנן טיפה את הפרטים פה. לדוגמה, לפי ז'אנר. אתם אוהבים דרמה, פנטזי, ריאליטי וכו'. או בנוסף, לפי דירוג של הסדרה של האנשים האחרים. ודף אחרון פה זה My Friends, כל החברים, כי אני חברים, כי רוב האנשים פה שאני מכיר גם לא משתמשים באפליקציה, כי לא כולם חולי סדרות כמוני, אבל מקורון, פה יהיו החברים שלכם, אם אתם רוצים להיות חברים שלי זה יהיה שמח אותי מאוד, אבל הנה. אז פה זה הסטינג טיפה, אופשנס, פה יש לכם פה את השפה, תוכנות עומדת פה באנגלית ובפרנסיס, שזה כנראה פרנסיס צרפתית כנראה, כן, הלו. אג'נדה סטארטינג פוינט, שבערך מאיזה שבוע או תקופה מסוימת להראות לכם את הסדרות אחורה. ואג'נדה סטינג, פה אתם מגדירים אם כמובן והיה ישראל, שאני לא חושב שהם הוסיפו את הערוצים שלנו. לא בטוח, אני לא אעבור על זה עכשיו. אבל אם אתם יש לכם פה את הערוצים שלכם, נגיד אתם יכולים לבחור את הערוצים שבהם אתם צופים, ולהגדיר ככה את הזמנים של הסדרות וככה הוא ידע מתי להתריע לכם. בנוסף יש פה דיפולט, שהדיפולט זה נותן לכם התראה מתי הפרק הולך להיות משודר. אפשר להגדיר את הזמן פה וכמה שאתם רוצים, וכמובן להגדיר לכל אפליקציה בנפרד. אז זהו, עד פה היה הקטע האפליקציה הראשון שלי. לדעתי זו אפליקציה מאוד שימוש שאתה משתמש בה כל יום, אני ממש, כל פעם שיש סדרה אני פשוט מסמן ואני עוקב אחרי זה, זה ממש נוח. אז חובה שימוש, אני מצווה עליכם להוריד אותה, היא מאוד שימושית, אז go for it. אז אני מקווה שנהנתם, עד כאן היה קריאות התוכנה עם כפיר, קצת PC גלקסי, אז תשכחו לעשות לנו סאב ולייק. ואם אתם רוצים לקנות משחקים במחירים מאוד מאוד מוזלים, לכו ל-CDK House, תשתמשו בקוד שלנו PC Galaxy, תקנו משחקים.